כל ההיסטוריה הצבאית של העולם עוד לא היה קו בטוח כל כך כמו קו מז'ינו. ואנחנו יודעים מה היה ערכו. מצד השני, בכל ההיסטוריה הצבאית האנושית עוד לא היה גבול כל כך אבסורדי ובלתי אפשרי מבחינת החזקה הצבאית כמו הקו הירוק של 4 ביוני. אם אתם זוכרים אותו, איך הלך על המפה. כי קו מז'ינו לא הועיל אפילו לחצי שעה. והקו האבסורדי הירוק לא מנע אותנו מלנצח תוך חצי שעה. אין שום משמעות לגבולות או לקווים אסטרטגיים וכו' וכו'. זה לא קו מז'ינו. זה כבר היה החומה הסינית שלא הועילה לסינים אפילו יום אחד. סין הייתה פתוחה כל זמן שהייתה לו עוצמה, ועל רמה טכנית גבוהה, תרבותית גבוהה. כשהתחילה ההתנוונות, בסוף שושלת סונג, המונגולים הציפו את, צ'ינגיס חאן הציפו את סין, והחומה לא עצרה אותם אפילו יום אחד. אותו דבר היה מלימס הרומאים. הרומאים לא בנו חומות כל זמן שרומא הייתה רומא. לא היה צורך בדבר הזה. כשהרומאים הרגישו שהם כבר אינם רומאים, אז התחילו להקים את הלימס במרכז אירופה ואת הלימס בדונאו וכו' וכו'. וכל הלימסים האלה לא החזיקו מעמד אפילו יום אחד. זה לא מניצח, ממש אפילו יום אחד. מפני שההגנה על קו מסוים היא עניין של כושר הלחימה. כושר הלחימה הוא לא רק בעיה טכנית צבאית, היא בעיה אזרחית, היא בעיה תרבותית, היא בעיה כלכלית, בראש ובראשונה היא בעיה פוליטית. עם כל זמן שיש לנו יתרון בכל השטחים האלה, ברגע זה יש לנו יתרון בכל השטחים האלה, גם השטח הטכני, גם השטח האזרחי, התודעה, תודעת האזרחות, השטח התרבותי, הארגוני, וגם השטח הפוליטי. יש לנו גיבוי אמריקני, יש לנו כספים אמריקנים, כן? אל תזלזלו בדבר הקטן הזה. צריך לשלם בעד נפט, בדלק למכוניות, ולשלם לפקידים, ולתת שוחד למיניסטרים אפריקניים, כן? כל זה דרוש כדי לקיים את המשטר במדינה הזאת. וכל זה תלוי בחסד אמריקה. יש לנו פער כלכלי, אתם יודעים אותו, כן? שהוא פנטסטי, ממש אסטרונומי. יחד עם זה רמת החיים עולה בלי ערך. מאין זה בא? מן הגורן או מן היקב? זה בא מן המענקים האמריקניים. עם כל זמן שזה קיים, אנחנו בטוחים בכל מקום. גם כשהערבים עומדים בקלקיליה. הרי הם עמדו בקלקיליה, זה הועיל להם. אפילו כשהם עומדים על חומות העיר העתיקה. הם עמדו על חומות העתיקה במרחק 50 מטר ממקום עבודתי. שהם ועדות אוניברסיטה ברחוב ממילא. זה הועיל להם. אבל אם לא יהיו הגורמים האלה, שהזכרתי, לא תועיל לנו אפילו עמידה על הנילוס ועל הפרת. אפילו על הנילוס ועל הפרת. ולכן, בעיית השטחים אין לה שום קשר לבעיות הביטחון. ביטחון לא יהיה לנו בעתיד הנראה לעין. מפני שבעתיד הנראה לעין לא יהיה לנו שלום. ואם אין שלום אין ביטחון. הביטחון היחיד הוא שלום.